אוקיי. ערב טוב לכולם, לכל החברים, לאורחים שלנו ברחבי העולם. יש כאן על הקו יותר אנשים מישראל, אבל יש לנו אורחים גם ממקומות אחרים בעולם, ישראלים שחיים בכל מיני מקומות, כי אנחנו מתעסקים פה בעסק גלובלי. שמי מייק רוט, אני עושה שיווק רשתי רק 30 שנה, בנובמבר יהיה בדיוק 30 שנה, ואני הייתי בריטיירמנט, בפנסיה, 6.5 שנים, ולפני חצי שנה, ראיתי קצת יותר מחצי שנה, בתחילת ינואר, ראיתי את העסק של וורד, והחלטתי לחזור מפנסיה ולבנות ארגון נוסף. בעבר עשיתי הרבלייף, עשיתי ניקן, הבאתי את ניוסקין לישראל לפני 15 שנה, ועשיתי הרבה מאוד כסף. אז אנחנו נעביר לכם היום מצגת, שתסביר על החברה, תסביר על המכשיר, ותסביר על מה עומד לקרות, ואחרי המצגת תהיה לנו אורחת, בחורה אמריקאית, שהיא האפליין שלי, בדרגת דיימון, קרובה מאוד לפרזידנט, והיא תיתן הדרכה, אני לא יודע אם זה תהיה הדרכה קצרה או יותר ארוכה, ואחרי ההדרכה שלה אנחנו נענה גם לשאלות, למי שיש שאלות. אז אנחנו מתחילים. מכיוון שזה שיווק רשתי, החברה מבקש מאיתנו להכריז איזושהי הכרזה לגבי הכנסות. ההכנסה תלויה בעבודה של כל אחד בנפרד, בגיוס שלו ובמחירות שלו, בהשתלבות בקבוצה, בעבודה כקבוצה, תמיכה של אחד בשני, ואנחנו רשאים לעשות את העסק הזה בכל רחבי העולם. החברה לא מבטיחה הכנסה לא של דולר או לא של $1,000,000, למרות שיש אנשים שתראו בהמשך המצגת שמרוויחים את הסכומים האלה. אוקיי. אז כמו שאתם יודעים, ביל גייטס הוא אחד האנשים העשירים ביותר בעולם, והוא גילה סוד, והוא משתף אותנו בסוד שלו. סוד ההצלחה בעסקים הוא לזהות לאן העולם הולך, ולהגיע לשם ראשונים. זאת אומרת, להיות פיונירים בתחום מסוים, וברגע שאנחנו ראשונים, יש לנו פור על אחרים, כשהם מתקדמים, גם אנחנו מתקדמים, אבל תמיד אנחנו בדרך כלל שומרים על הפור, וזה הסוד שהביא אותו להיות האדם העשיר ביותר בעולם. יואב, תעביר שיקופית. אוקיי. אז רציתי שתשאלו את עצמכם שתי שאלות. אם הייתם יודעים שבעוד 3 שנים יהיה שוק חדש לגמרי של טכנולוגיה מובילה, שתגלגל מחזור של $34 מיליארד, האם הייתם רוצים להיות חלק מזה? כמובן שהתשובה כן. שאלה שנייה, אם הייתה לכם אפשרות להחזיק במוצר טכנולוגי מוביל, בתחום ייחודי, בכל רחבי העולם, במקרה שלנו 195 מדינות, האם הייתם רוצים לדעת יותר פרטים על המוצר הזה, על הטכנולוגיה הזאת? וגם כאן התשובה כנראה היא כן, כי אחרת לא הייתם פה על המצגת. שקופית הבאה בבקשה. אז יש גורמים בשוק שהם צופים טרנדים. מה זה טרנד? מגמה בשוק. יש להם אנשי מחקר,
הם מעורים בזה, הם מקבלים כל מיני מידע מחברות שעומדות לצאת עם דברים חדשים. אחד מהם זה פורבס מגזין, השני זה טיים מגזין, והשלישי זה ביזנס אינסיידר. אז בואו נראה מה כל אחד מהם אומרים על הטכנולוגיה. אנחנו מדברים על טכנולוגיה לבישה, שהם, הפורט מגזין אומר שבשנת 2020, שזה מעבר לפינה, זה בסך הכל בעוד 3 שנים, השוק הזה יהיה שוק של $34 מיליארד. הייתה מגזין, הוא אומר את זה קצת בצורה שונה, הוא אומר, השוק של הטכנולוגיה הלבישה ישנה את החיים שלנו, אם אנחנו נרצה או לא נרצה, זאת תהיה עובדה. כמו שהטלפון הסלולרי שינה את החיים שלנו, גם הטכנולוגיה הלבישה תשנה את החיים שלנו, והוא נותן פה דוגמאות עם מספרים. ב-2016, 123 מיליון השתמשו באיזשהו סוג של טכנולוגיה לבישה, והמחזור מחירות היה $14 מיליארד, ב-2020 411 מיליון השתמשו, והמחזור המחירות יהיה $34 מיליארד. ביזנס אינסיידר, הוא גם מנסח את זה קצת בצורה שונה, הוא אומר, ב-2020 יהיו טכנולוגיות לבישות חדשות, בצורה הרבה יותר מתקדמת מה שהטכנולוגיות הישנות של הטכנולוגיה הלבישה. והוא אומר כאן, למשל, משקפיים שיהיו טכנולוגיה לבישה, אנחנו יודעים שהמשקפיים של גוגל לא הצליחו במיוחד, אז כנראה שיהיה משהו שכן יצליח. כל מיני צמידים, כל מיני תכשיטים שיתקשרו. אנחנו יודעים מצלמות לבישות, בארצות הברית זה חוק שכל שוטר שהוא בתפקיד, שעונים כמו השעון של אפל או השעון של זה, ועוד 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 טכנולוגיות חדשות שצצות, ואנחנו אחד מהם והמובילות בתחום שלנו. ותכף תראו למה הכוונה. שקופית הבאה. אוקיי, אז אנחנו מבצעים מספר מהפכות. מהפכה ראשונה בעולם הבריאות. הטכנולוגיה שלנו היא טכנולוגיה לבישה שמתייחסת לתחום הבריאות. והיא משתלבת ב2-3 צעדים קדימה מכל טכנולוגיה לבישה שקיימת היום בשוק. והדבר השלישי, מהפכה בתעשיית ההייטק של עבודה מהבית. חברת World Global Network היא האפל של המחירה הישירה או השיווק הרשתי. היא השיקה בינואר 2017 את ההילו, שזה למעשה פידביט, אבל פי 10 יותר מתקדם. ולהשכלה כללית, פידביט נוצדה ב-2008, וזה צמיד שמיועד רק לספורט, ואין לו אפילו 10% ממה שיש לנו. ההילו זה הצמיד שלנו, חזאי בריאות ואיכות חיים, וזה הטכנולוגיה המתקדמת ביותר שקיימת בתחום הטכנולוגיה הלבישה. שקופית הבאה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים בשקופית הזאת בצד שמאל, אתם רואים את ההילו ELX, שזה הצמיד שלנו, והוא מסוגל לעשות את הדברים הבאים. הוא מסוגל למדוד קצב לב, נשימה, מצב רוח, אנרגיה, לחץ דם, בדיקת לב כללית. הבדיקה הזאת מחולקת לשתי חלקים, אחד של 30 שניות ואחד של 1.5 דקות, שריפת קלוריות, התראות על נתונים חריגים, לחצן מצוקה, ועוד ועוד. כשאני אומר עוד ועוד, אנחנו עוברים לשקופית הבאה. וכאן אתם רואים מדידת רמת האלכוהול בדם, מדידת רמת סוכר בדם בצורה לא חודרנית, שהחברה משיקה את זה ברבע הרביעי, מחר אנחנו נכנסים לרבע הרביעי של השנה,
אנחנו לא יודעים אם זה יהיה בספטמבר או באוקטובר, אבל זה קרוב. דיאגנוסטיקת קצב לב מתקדמת, כושר גופני, דחיית יתושים ועוד. עכשיו, מה ההבדל? הצמיד שלנו הוא הצמיד היחידי שקיים, שהוא open source. ותכף נסביר על זה. אתם תסתכלו כאן על השיקופית הוורודה הזאת, כתוב שופ, ואתם תראו כל מיני אפליקציות, ואלה האפליקציות העתידיות שתוכלו להוריד על הצמיד הזה. שיקופית הבאה בבקשה. למעשה, כמו שאמרתי, חנות אפליקציות, אפשרויות בלתי מוגבלות, פלטפורמה לפיתוח, למפתחים. כמו שאתם יודעים שאפל השיקה את השעון, את הטלפון שלהם, היה להם משהו כמו 800 אפליקציות, היום יש קרוב ל-2.2 מיליון. למשתמשים תהיה גישה לאפליקציות החדשות, יוכלו להוריד אותם, האפליקציות יהיו בתשלום, אני מדגיש, והמפיצים יקבלו תמלוגים על כל האפליקציות שכל אחד יוריד. שיקופית הבאה. הצמיד בא עם שלושת הקוביות האלה שאתם רואים, זה גרמניום, אבני גרמניום. אם תקישו גוגל, תראו שזה מינרל שמשפר את זרימת הדם, מגן על הגוף בקרינה ומקל על כאבים. שיקופית הבאה. ברגע שאתם מזמינים את ההילו בתור לקוחות או בתור מפיצים, אתם מקבלים צמיד אחד, אתם מקבלים 5 רצועות מתחלפות בצבעים שונים, למעשה זה צמיד אופנתי, ואתם מקבלים סט של אבני גרמניום. שיקופית הבאה, בבקשה. כמו שציינתי, החברה השיקה את ההילו בארצות הברית בינואר, ב5 בינואר, בתערוכת אלקטרוניקה הגדולה ביותר בעולם, CES, וכמו שאתם רואים פה, היא הכריזה על שיתוף פעולה עם חברת טושיבה שמייצרת את הצ'יפ המתקדם הזה שנמצא בתוך הצמיד. מאז הצמיד הופיע בפוקס ניוז, בתוכניות הייטק, בתוכנית הבוקר, Today Show, תוכנית מאוד מאוד מפורסמת בארצות הברית, ולא רק בארצות הברית, ברחבי העולם, בתחנות טלוויזיה ותוכניות בריאות שונות. יותר מזה, מתוך אלפי חברות ומיליונים של מוצרים בתעשייה השיווק הרשתי, ב-2017, זה לפני חודש, ההילו זכה כמוצר הנבחר ל-2017, בשיווק הרשתי, שזה תעשייה של 190 מיליארד דולר ברחבי העולם. שיקופית הבאה. ופה אנחנו רואים את הרבע הראשון של 2017, חברה שהופיעה משום מקום, התחילה לפני שנה ו5 חודשים, בתאילנד, לא היה לה שום תשתית בארצות הברית, עבדה במיוחד באסיה, פרצה, כמו שאמרתי, ל-195 מדינות, ודורגה כמספר 4, תוך מספר חודשים, מבחינת המחירות. אתם רואים פה את פידביט שנוסדה ב-2008, שזה לפני 10 שנים, מכרה 5.3 מיליון, והפלח שוק שלה 56%. גרמין, שזה חברה שמייצרת מכשירי ניווט, 1.3 מיליון, 13.8 מיליארד, סמסונג, שכל אחד מכיר, 900,000, 9.6, וורד גלובל נטוורק, שצצה משום מקום, 5.3 מיליון, 5.3%, ומכרה 500,000, הצפי של החברה ב-2018 למכור בין 12 ל-15 מיליון יחידות. שיקופית הבאה. החברה יש לה מספר מוצרים נוספים, יש להם מדבקה שנקראת ביוזן, אתם רואים פה את האישורים, שתי האישורים, אישורים בינלאומיים, לבליעת או ניטרול קרינה בטלפונים סלולריים, טאבלט, מחשבים גדולים, ראוטורים או כל מיני מכשירים אחרים שפולטים קרינה. שיקופית הבאה. אינפוליו זה טלפון שיושק לקראת סוף השנה, הטלפון הראשון בעולם שאין לו קרינה, יש לו סוללה שתספיק ל4 ימים, מסך דו צדדי,
טאצ'סקרין, 2 מצלמות מאוד מאוד מתקדמות, 8 ו-16 מגה פיקסל, ועוד ועוד נתונים, והטלפון הזה יושק בסוף השנה, וכל אחד שהוא מפיץ יוכל למכור אותו גם. שקופית הבאה. מי זאת החברה ומי עומד מאחוריה? מייסד החברה פביו גלדי, הוא איטלקי, הוא דמות ידועה בתעשיית ההייטק, הוא בעל החברה, למרות שהחברה היא חברה ציבורית בבורסה האמריקאית, ואתם רואים פה את הרקורד שלו. ב-94 הוא הקים ספקית אינטרנט שנייה בגודלה באיטליה וחמישית באירופה, ב-97 הקים חברת הייטק ענקית בסינגפור, 2002 הציע לעולם את המחשב הראשון עם מסך מגע, ב-2005 פיתח פלטפורמה של Voice over IP, שיחות ועידה, שיחות וידאו, שיחות טלפוניות על האינטרנט. שקופית הבאה. והוא לא לבד פה בהנהלה של החברה. אלכסנדרו סנטורו, הוא זה שפיתח תוכנית השיווק, דמות ידועה בתעשייה השיווק הרשתי, והוא מוביל יחד עם פביו את החברה. שקופית הבאה. אנטוניו דה רוסה, איטלקי נוסף שעבד שנים רבות באפל, היה שותף בעיצוב הטלפון ה-S5 ו-6 ואת השעון שלהם. ב-2014 זכה פרס ראשון בפוטוקינה בגרמניה, 2014 זכה גם פרס ב-CES לאס וגאס, ב-2015 אותו הדבר, CES לאס וגאס, והוא זה שייצב את הצמיד, הוא זה שייצב את הטלפון, והוא אחד מהאנשים המובילים בחברה גם כן בעיצוב של המוצרים החדשים. שקופית הבאה. מי זאת החברה? החברה היא מדורגת בתור טריפל איי פלוס בשיווק הרשתי, חברה ציבורית בבורסה האמריקאית, היא שגרירה של השיווק הרשתי ב-2016, דורגה במקום ה-77 מתוך 100 המובילות בעולם, ויש אלפי חברות, זה כבוד גדול, היא נחשבת, כמו שאמרתי, בתוך 100 המובילות, וכמובן שהאילו זכה במקום הראשון, בדיירקט סל מבחינת המוצרים ב-2017, וזה כבוד גדול בשבילנו. עכשיו, קרה פה משהו מאוד מאוד מעניין. החברה התחילה בתאילנד, כי כמו שציינתי, היא חברה שפעלה באסיה. המניה הייתה בדצמבר שנה שעברה 26 סנט, אחרי ההצגה של ההילו ב-CES בלאס וגאס, המניה קפצה ל-$25, והתייצבה, וביוני 2017 השער של המניה היה 23.55. כמו שציינתי, ב-2015 חברה קטנה של $157 מיליארד, הצפי ב-2018 $1 מיליארד, ו-2020 $2 מיליארד. זה אומר שאנחנו בכיוון של הטרנד שקורה בעולם, כמו שהטיים מגזין, הפורד מגזין ציינו. שקופית הבאה. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיות חלק מדבר כזה. עכשיו, יותר מזה, שוב, החברה התחילה את כל המובמנט הזה של ההילו לפני 1 ו5 חודשים. וה-Business from Home Magazine, זה כמו האנציקלופדיה של השיווק הרשתי, הם לוקחים ומדרגים כל חודש את ה-200 אנשים המובילים בעולם מתוך 10 מיליונים מפיצים, שהם בעלי ההכנסה הגבוהה ביותר. אז אנחנו רואים פה את מספר 4 בעולם, שנידה ונאט, שהם בתאילנד, כמו שאמרתי, הם התחילו את זה, הם מרוויחים היום $1,200,000 בחודש, שזה 14.5 מיליון בשנה. צ'אד ונטידה, מספר 8, 750,000. סרגי, 300,000. ופה קרה בחודש האחרון משהו מאוד מעניין. רומסיו פלצ'ר, שהוא למעשה האפליין שלי, הוא היה במקום ה-42 והרוויח $263,000 בחודש, שזה הרבה מאוד,
מהמקום ה-42 הוא קפץ למקום ה-19 בעולם, והצ'ק שלו היום זה 260,000 אלף דולר בחודש. אתם יכולים לראות מקום 48, מקום 57, מקום 90, 109, 131, 180 ו-195, ורק להשכלה כללית, המקומות האלה הם כבר מקום ישן, כי החברה גדלה, והאנשים האלה מרוויחים הרבה יותר כסף. אז השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, האם אתם רוצים להיות בחברת אנשים שמרוויחים את הסכומים האלה, כי הפוטנציאל הוא בלתי סופי ועוד לא התחלנו. שקופית הבאה. כאן אתם יכולים לראות את צ'אט נטאטיטה, כמו שציינתי, פעילות ב-195 מדינות, משרדים בסין, בהודו, ברוסיה, בפיליפינים, בטיואן, בסינגפור, בתאילנד, בארצות הברית יש 2 משרדים, אחד במיימי ואחד בפרובו ובווייטנאם, ובקרוב משרדים נוספים ברחבי העולם. שקופית הבאה. זה, אתם יכולים לראות פה את אותם תוכניות טלוויזיה שציינתי באחד השקופיות הקודמות, פוקס מגזין, פוקס פרנד, טודיי שואו ועוד ועוד ועוד. זאת אומרת, הציבור מעוניין במוצר, כי אם זה מופיע בתור טרנד, זה אומר שהטרנד רק הולך וגודל. עכשיו, על מנת להצליח, יש מספר מרכיבים. החברה, אז סיפרנו לכם מי זאת החברה, המוצרים, סיפרנו לכם מה המוצרים. המגמה, לא אנחנו קבענו אותה, זה השוק קובע את המגמה, והפורבס, הטיים והביזנס אינסיידר מציינים את זה. התזמון, אנחנו בתחילת הדרך, 1 ו5 חודשים. אם תסתכלו על חברות אחרות, כמו הרבלייף שהייתי לפני הרבה שנים, זו חברה של קרוב ל-40 שנה, אם תסתכלו על אמווי, 65 שנה, תסתכלו על ניוסקין שהבאתי לישראל לפני 15 שנה, חברה של 38, 39 שנים. זאת אומרת, התזמון, אנחנו בהתחלה. הכל בחיתולים. שיטת העבודה היא שיטה מהפכנית, שולחים סרטים באינטרנט, בפייסבוק, בטלפון, אנשים רואים את המוצר, מתלהבים, רוצים להיות לקוחות, או רוצים להשתמש במוצר, לעשות את העסק, כי לצערנו אין לגוף שלנו חלקי חילוף, ואנחנו צריכים לשמור עליו. מנהיגות, ראיתם מי עומד בראש החברה, ואותם מנהיגים, כמו רומסיו, כמו קרלה שתהיה פה, כמו שאול קיי, כמו עוד חבר'ה שלנו, שיש לנו ישראלים, דוקטור גיא ארד, יוסי אלתר, סיגל, אני, יואב, ועוד ועוד חבר'ה ישראלים, עמית, שנמצא בדרום אפריקה, אביבה, אנשים שנמצאים בתעשייה שנים רבות, יש להם קבלות, והם ראו את ההזדמנות והצטרפו. בתוכנית תגמול, ראיתם את המספרים. אתם לא שונים מה שמישהו אחר. אם תבנו ארגון גדול, אתם תרוויחו את הסכומים האלה. וזאת הסיבה שחזרתי מריטיירמנט, לא יכולתי לשבת בבריכה כל היום ולראות דבר כזה שהוא בתחילת הדרך עובר לי מול העיניים. שקופית הבאה. אוקיי, איך מרוויחים את הכסף? 10% עמלת על מחירה כימונאית, 20% על נפח קבוצתי, כשהסכום הוא בין 200 ל-600 אלף דולר תקרה בשבוע, בונוס עמלה 10 דורות על האנשים שהכנסתם, $1,000 לרכב ברגע שמגיעים לדיימון, נסיעות VIP ברחבי העולם, 1% עמלת נאמנות, זה תוכנית חיסכון, 1% השתתפות ברווחי החברה כשמגיעים לדרגות הגבוהות. שקופית הבאה. אז אוקיי, אז בכללי ראינו מה זה, איך זה, ועכשיו נראה איך אנחנו יכולים להשתלב בתוך זה. אז יש לנו 2 מסלולים, אחד איטי ואחד מהיר. אתם צריכים לשאול את עצמכם, האם אתם רוצים לנהוג בפיאט 600 לכיוון ההצלחה, או אתם רוצים לנהוג בפרארי? ואתם צריכים לבחור את החבילה, ותכף תבינו למה הכוונה שלי לנסוע בפיאט או לנסוע בפרארי. שקופית הבאה. אז יש לנו פה מספר חבילות.
החבילה הראשונה 349, זה צמיד אחד, החבילה השנייה היא 744, זה שני צמידים וכמה מדבקות של ביוזן, ובשתי החבילות האלה אתם מתחילים ב10% עמלה. אם אתם רוצים לנסוע בפרארי, אנחנו ממליצים על הפמילי פק, שזה 1349, יש על זה נוסף משלוח ומיסים, ויש את הפרימיום פק, מי שרוצה שהפרארי שלו תהפך למטוס, ומה המשמעות של זה? כי איך שאתם תתחילו, ככה האנשים שלכם יתחילו, והשכפול יהיה הרבה יותר מדויק, ואם אתם מתחילים בצמיד אחד או 2, זה 100 או 200 נקודות, לעומת 500 או 700, וברגע שיש לכם ניקוד הרבה יותר גדול בארגון שלכם, אתם מרוויחים גם הרבה יותר כסף. אז הצעד הראשון זה לבחור את החבילה. שיקופית הבאה. הצעד הבא הוא לצרף שתי אנשים, אם זה חברים, אם זה משפחה, אם זה ילדים, או אם זה אנשים זרים, שמצאתם אותם בפייסבוק, או שלחתם להם את הסרט. ואתם רואים פה, שמי שמצטרף ב-100 נקודות, שזה החבילה הקטנה, מתחיל עם 10%, ומי שמצטרף עם החבילה היותר גדולה, של 500 נקודות, או ה-750, מקבל 20%. שיקופית הבאה. ומה שאנחנו עשינו איתכם, אנחנו ממשיכים לעשות איתכם ועם האנשים שלכם. זאת אומרת, אתם צירפתם 2, ואנחנו עובדים איתכם לצרף עם ה-2 שלכם 2. עכשיו, אתם לא מוגבלים ל-2, אתם יכולים לצרף 20 או 30 או 50, והארגון שלכם יתפתח הרבה יותר מהר. במקרה הזה שאתם רואים פה 2 שצירפו 2, אתם נהפכים למפתחי צוות, אתם נכנסים ל-20% קבוע, בונוס ל10 דורות, $1,000 בחודש עבור הבונוס, ועוד ועוד כמו שאתם יכולים לקרוא פה, חברות במועדון המיליונרים ברגע שאתם נהפכים לפרזידנט, חופשות ברחבי העולם ליהלום, 1% מרווח החברה, תוכניות חיסכון שהחברה שמה בצד כסף בשבילכם ועוד. שיקופית הבאה, בבקשה. על מנת להיות פעילים, לחברה יש תוכנית שנקראת לויאלטי פרוגרם, $59 לחודש, ואלה כל הדברים שהם מקבלים. אם נעשה את החשבון 12 חודש כפול $59, זה $708 שאתם שילמתם, או אנחנו שילמנו, ואנחנו מקבלים בתמורה $1,426 שווי בדולרים, פלוס 1% מתוכנית החיסכון בהתאם לארגון שלנו. כל חודש מקבלים 75% קופונים שאפשר לקנות מוצרים, תוכנית ביטוח, כל שנה מקבלים צמיד וטלפון סלולרי חינם, הפעלה של 5 שעונים על מנוי אחד, 1% מהנפח הקבוצתי זה תוכנית חיסכון, והעמלות על התוכנית לויאלטי של האנשים שלכם בחודש הראשון $12, בחודש השני $6. שיקופית הבאה. ופה אתם רואים השוואה, למה הלויאלטי ממברשיפ זה הדרך הטובה ביותר להרוויח את הכסף, כי אתם משלמים $59 על מנת לקבל 30 נקודות, ו30 נקודות זה אומר שאתם פעילים, לעומת רכישה של הביוזן, שזה אותם 30 נקודות, ואתם צריכים לשלם $90, או הטלפון $499, או הצמיד הנוסף $349. שיקופית הבאה. החברה היא חברת סטארט-אפ בתחילת הדרך, ללא תחרות, אנחנו נסכם פה את כל הנקודות, ללא תחרות, ללא דמי הצטרפות, לא צריך להתחיל כל חודש מחדש, הניקוד מצטבר, שיתוף פשוט של סרטי וידאו, אין תשלום חודשי על משלוח של מוצרים, כי אין פה מוצרים פיזיים, כשאתם מזמינים את היחידות הראשונות שלכם, המחיר יהיה כולל את המשלוח,
פעילויות ב-195 מדינות, 21% בונוס על הבינארי, מחזור שבועי של מקסימום $600,000 בשבוע, בונוס מתואם ל10 דורות, טיולי יוקרה, חברה ציבורית בבורסה האמריקאית, שימור לקוחות נדיר, כי כל אחד רוצה לדעת האם הוא בבריאות טובה. שקופית הבאה. השיקופית הזאת היא לדעתי השיקופית החשובה ביותר בכל המצגת הזאת, ונתייחס לציור בצד שמאל. אם אנחנו הצטרפנו היום או אתמול, אנשים מצרפים אנשים, ובתוך הריבוע המקווקו הזה, דמיינו לכם שיש לכם 1,000 אנשים מתחתיכם. אם החלטנו לא להצטרף היום, זה בסדר, בעוד חודשיים, בעוד 3 חודשים, בעוד שנה, בעוד שנתיים, בעוד 5 שנים, יבואו אליכם חברים, משפחה, וינסו לצרף אתכם, אבל יהיה הבדל קטן מאוד. אז אתם תהיו המספר 1,001 או 1,000,001, לעומת ההזדמנות היום להיות מעורבים בתחילת הדרך ולשמור על הבריאות שלכם. שקופית הבאה. באופן עקרוני, שוב, החברה מבקשת מאיתנו להגיד את הדיסקליימר הזה, את ההצהרה הזאת. אנחנו לא מבטיחים לאף אחד לא $1 או לא $100. ההצלחה שלכם היא 100% תלויה בכישורים שלכם, בעבודה שלכם, בעבודה הקבוצתית שלכם, במנהיגות שלכם, בארגון, וכמובן בנפח המחירות שלכם. שקופית הבאה. באופן עקרוני, ראינו מי זאת חברת הילו, מה היא נותנת לנו, איפה ההזדמנות קיימת בשבילנו, וכמו שאתם רואים, יש לנו וובינרים כאלה 2 בשבוע, אל תברחו, כי בעוד כמה דקות תהיה לנו פה אורחת, קרלה סילבר, שהיא האפליין שלי, בחורה מאוד מאוד מצליחה, מעורבת בשיווק הרשתי שנים, והיא בדרגת דיימונד קרובה מאוד לפרזידנט. אז יואב,